אנחנו רוצים לעבור לנושא שאותי אישית קצת מטריד, וזה נושא הנחת התפילין שנורא נורא מפחיד את תושבי תל אביב. רציתי בבוקר הזה לפנות לרון חולדאי ולשאול אותו, רון חולדאי, אתה באמת מפחד מדוכן תפילין ליד בתי הספר? זה באמת מאיים עליך? לפעמים אני רוצה לקוות שאתה סתם מנסה לעשות סיבוב ולהרשים את ציבור בוחריך. תפילין, רון, הן לא דבר מפחיד, הן דבר מחבר, מקשר, הן סימן יהודי. אשכרה סימן, אות ביני וביניכם, אומר הבורא. כשאתה מפחד מתפילין, רון, אתה אומר לילדים שלנו שטאץ' וסמארט ופייס ואינסטה, ובמקרה היותר גרוע פורנו ואלימות בכיס המכנס שלכם, זה בסדר, לא מסוכן. אחרת איך תסביר את זה? שעם סמארטפונים אתה מרשה לילדים ממש להסתובב? את זה אתה לא מתכוון להרחיק? אבל דוכן תפילין, שום השמיים, על זה אתה לא תעבור לסדר היום. בסכנה הזו אתה תילחם, תגן על הילדים שלנו מהשורשים שלהם, מהאתמול שלהם, תסמם את המחר שלהם, שיהיה קצת פחות למה. הרי לזה באנו הנה, אחרי שעות ושמד, כדי להיות גרמניה, בלגיה או צרפת, להיות עם חופשי בארצנו, לא? אתה חופשי, רון? נדמה לי שהפחד הזה מכל מה שמייהד אותך, או הוא הפך החופש, כשחופשיים לא מפחדים. אני אגב חושבת שדוכני תפילין מחוץ לבתי הספר הן תעודת עניות למערכת החינוך שלנו. הכרת מצוות התפילין צריכה לקרות בתוך כותלי בית הספר לקראת גיל 13, מטעם בית ספר, כי זו המורשת שלנו. היא עשירה ומפוארת ומגיעה למקום של כבוד. נלחמו ביהדות מספיק מבחוץ, לא צריך להילחם בה, גם מבית.